צהריים טובים הרמטכ"ל, מה שלומך? אני בסדר, אני מתקשר לברר מה שלומכם. אני עומד בתוך בית החולים לפז, אחד משלושת בתי החולים שאנחנו מעניקים להם סיוע. אנחנו פועלים בשני מאמצים מרכזיים. אנחנו מעניקים סיוע בשלושת בתי החולים בעיר. מאז הגעתנו כבר טיפלנו ב-81 חולים מקומיים. המאמץ השני הוא מאמץ הסיוע האזרחי, שכלל הבוקר סיור באתר הפיצוץ בשטח, מיפוי מבנים יחד עם הרשויות ההנדסיות המקומיות, והקמה של מאמץ איתור נעדרים אזרחי, שבעצם לא היה קיים פה, ואנחנו מנחילים להם את התורה ומלמדים אותם איך לעשות את זה. יישר כוח גדול, תמשיכו לעשות כל מה שרק ישר, ולכל מי ששותף וצעד בעניין הזה איתכם. תחזרו בשלום.